בכל יום נדרסים אנשים, אני בכל זאת הולכת. אם אין לך את הפרנויה, זה. לא רצית שיבגוד בך, הקודם, אבל שפטת אותו לפי הנסיבות. מה שקורה עכשיו, שאת כבר לא מסוגלת לשפוט אותו לפי הנסיבות הקיימות, אלא בצירוף של מה שקרה בעבר. את כל התסכול, כאילו כמה שכאב לך הבגידה היא, את כל האנרגיה הנגטיבית הזאת, זה מולבש על כל דבר שיכול להתפרש בכל בן זוג. כאילו כל זה, אולי הוא בוגד בגלל הטראומה, מה שנקרא פוסט-טראומה, בסדר? עכשיו, יש מלא שיטות של הדחקה, אנחנו מכירים לך את הסיפורים, ויש שיטה נגיד שאומרת חשיפה מתקנת. אבל זה לדוגמה, לא יכול לעבוד פה. כי מה יגידו לך, תני לו לבגוד בך? כאילו, מה זה יעבוד? כאילו, לא, כי זה גם דוגמה שלא כל השיטות עובדות. זה כאילו, השיטה שאומרת, בוא נחשוף אותך באופן דרגתי לדבר שאתה מפחד ממנו, עד שלא מפחד ממנו, לא יעבוד פה, כי את לא רוצה אותו. אם אתה מפחד מאש, בוא נקרב אותך לאש לאט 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 לאט, תראה שאתה נשרף, לא קורה כלום, ואז לא תפחד יותר מאש, אבל אתה לא יכול, אתה נשרף. עכשיו, לכן יש פה פתרון אחר. הפתרון הוא כזה דבר. הפתרון אומר שאת צריכה להיכנס למקום בתוכך, עכשיו, יכול להיות שאין שאי אפשר, בסדר? אני אומר לך מה האפשרות. כאילו, אם יש פתרון, זה הפתרון. את צריכה לחפש למצוא דרך להגיע למקום בתוכך שלא יהיה אכפת לך אם בוגדים בך. לא רק שלא יהיה אכפת לך אם בוגדים בך, לא יהיה אכפת לך משום דבר בעולם. מבחינתך, הכל... זה אפתיות כבר? גם אם זה אפתיות, זה גם זה בסדר. מה שאת רוצה, אפתיות, מזוכיזם, לא רק שאת לא רוצה שהם יגידו בך, שאת אפילו רוצה שהם יגידו בך, בסדר? את צריכה להגיע למצב, לא כי אני לא רוצה שתהיה רק על אפתיות, אז זה בקיצון ההפוך. את צריכה להגיע למצב להיות משוגעת, בסדר? משוגעת, תגידי שזה הכי משוגעת, תגידי שזה הכי חכמה, זה לא משנה. בשורה התחתונה, את צריכה להגיע למצב שלא יהיה אכפת לך שבוגדים בך, ואם את רוצה שנרחיב את זה, שלא יהיה אכפת לך בשום דבר בעולם. עכשיו, כשתהי במצב כזה, אז קודם כל אין לך שום בעיה, אבל מצד שני גם אין לך שום רצון. כי אם לא אכפת לי בשום דבר בעולם, למה אני צריכה להיות איתו? שימה בכלל. לא אכפת לי, לא למה שאיתו. זה נכון. אבל כשתהי במקום של הכל טוב לי מבפנים, כאילו הכל שווה לי מבפנים, אז תוכלי להתנהג בצורה שפויה מול הבן זוג, לשפוט אותו בצורה ריאלית. כאילו, הפחד שלך יצא מפרופורציה, מבינה? זה שאת לא רוצה שיברידו בך זה בסדר. אבל הפחד כבר יצא מפרופורציות. כי עכשיו בגלל הטראומה, אז כל דבר נראה לך כפקידה. זאת הבעיה, אנחנו מסכימים? העוצמה הרגשית... תקרא לי להמון מקומות. המקרה הזה. העוצמה זה הרגשית. היה צונמי רציני וגדול גם, כי בהתמודדות שהייתה לא רק אישית, אלא גם חברתית. העוצמה הרגשית של הבגידה מלווה אותך בכל סיטואציה מעבר לרציונל, הרגיל. זאת אומרת, גם דברים שיכולים להתפרש בצורה הגיונית, את ישר לוקחת אותם, אולי בוגדים בי, אולי פוגעים בי, אולי אני אפגע, אולי זה מעבר ל... מעבר ל... אם לא היו פוגעים בך. לא. לא? לא. אז רגע, אז בואי נתחיל מהתחלה. מה אמרת? אמרת שם, זה שבגדו בך, זה מונע ממך להיכנס לקשר. בצורה נקייה. אמרתי שאני עצומה רגשית מהמקום הזה שכל כך נפגעתי, שסגרתי את עצמי. כן, מה זה אומר? הפחד להיפגע שוב. סגרת עליה. אוקיי. אני כאילו מכירה אנשים, אני מכירה אנשים והכל, אני לא מפחדת שיבגדו בי, כי רגע מייצר רגע והכל יכול לקרות, אני מוכרה ידע לסביון. אבל את לא נותנת להם את ההזדמנות אפילו, את מפחדת יותר? אני סבועה, כאילו דברים לא קורים אצלי כבר בתקופה. במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה, שאני שואלת את עצמי, כאילו, מה? כמה זמן תהיבה? אנחנו הולכים עכשיו לכיוון אחר. כיוון אחר. אה? אני מאוד מורכבת. זה הרבה כיוונים. מלא כיוונים. יש עוד 3 כיוונים, ואחר כך עוד 30 ולא נספיק את כולם. עכשיו בוא נלך עוד כיוון חדש. מה אתה רוצה? יותר חם, יותר קר? לא, יותר קר. זה בסדר, בסדר. לא משנה. בוא נתקדם. היא אומרת משהו אחר. רגע, אז קודם כל אני רוצה לסיים את הקו חשיבה הקודם. הקו חשיבה הקודם אומר, אם את כבר מתחילה להכיר מישהו, והפחד שלך, למרות שבסופו של דבר זה יצא אותו דבר, כדי להתמודד עם טראומה שגורמת לכך שתצאי מפרופורציה, מה שצריך לעשות זה להגיע למקום של השקט המוחלט,
קודם כל שקט מוחלט, ועכשיו אפשר לחזור לשפיות. אוקיי? זה מה שזה רציתי לסיים את הרעיון הקודם. עכשיו בוא נלך על קו חדש. מה את אומרת? בוא נגדיר את אותו בעיה בצורה חדשה. את אומרת בעיה חדשה, את אומרת, תראה, בגלל שבגדו בי, אני כל כך מפחדת להיפגע, שאני לא מסוגלת להתאם. זה מה שאת אומרת? גם, וגם יצא לי את התוצאה מהפגיעה הזאת, ממחלת אור, שהיא נפשית, שהיא נקראת צרפדת. כאילו, גם בגוף סרפדתי את עצמי. לא יודעת, אנשים באמת להתקרב אליי. כאילו... ברמה הרגשית, מבחינתך. אני ברמה הרגשית, וגם ברמה הפיזית חליתי. בסדר, זה לא משנה, זה כבר סימפטום. זה סימפטום. זה... אוקיי. אז כן, אני לא מצליחה להיפתח, אני גם לא יודעת, אני כאילו, אני רוצה את זה, אבל ביום יום שלי אני רואה שאני לא רוצה את זה. אבל באיזשהו מקום עמוק בפנים אני כן רוצה את זה. תקשיבי משהו אני פשוט. אני לא מצליחה להגיע לשם. תקשיבי משהו פשוט. המציאות היא כזו. יש לך רצון לזוגיות, כי אם לא היה לך, לא הייתה שום בעיה. היא דמרת מה אכפת לי, בכל מקרה אני רוצה, נכון? כן. מצד שני, גם יש לך פחד להיפגע. ולא סתם פחד, אלא פחד ממש גדול, כי כבר נפגעת. נכון? זאת המציאות, נכון? כן. עכשיו, עובדתית, אחד מנטרל את השני. נתאר במישהו, פירושו, יכול להיות שאני אפגע עוד פעם. אם אני נתאר יותר מהפעם הקודמת, אז בכלל יכול להיות שאני אפגע עוד יותר. טוב, זאת האמת. נכון. זאת האמת. ואימור. עכשיו, מה שקורה, זה שקרה, עכשיו, את בחורה רציונלית, כמו כולם, לא יותר מכולם, אבל רציונלית, את תמיד עושה את מה שהכי טוב לך. ואת כרגע חושבת, יש לך שני פחדים שמניעים אותך. פחד אחד להיות לבד, פחד שני להיפגע. מהביחד. כן. אז אומרת, מה פחות רע עבורי? או במילים אחרות, מה יותר טוב עבורי? האם אני רוצה את ה... איך אני, איפה אני ארגיש יותר טוב? האם אני ארגיש יותר טוב בזוגיות, שאני לא אפחד מהלבד, אבל אני אפחד מזה שיפרדו ממני? או לבד, שאני אמנם רק מזה שאני לבד, אבל אני לא מפחדת מזה שיפרדו ממני. וכרגע, בתאריך הזה וזה, לך נראה, שיותר נוח לך מבחינה רגשית להיות במקום של אני לא יכולה להיפגע. זה הסיפור. כן. לא, כן, של הלבד שבו את לא יכולה להיפגע שימתשו אותך. כן. זה הרעיון. עכשיו רגע, עכשיו זאת המציאות. זאת המציאות. עכשיו, אם לדוגמה תתחיל לחשוב נגיד שבגידה זה טוב, נניח, זה, אז יהיה לך פחות פחד מלהיפגע מביחד, ואז יהיה לך יותר קל ללכת למקום של הביחד. עכשיו בוא נעשה את ההיפוך. אם תחשבי פחות שזוגיות זה טוב, אז יהיה לך גם יותר קל להישאר לבד, ולא יציק לך שמפחדת מלהיפגע, כי אני בכל מקרה נוח לי בלבד. כן. עכשיו כאילו שני רצונות, רצון אחד אומר אני רוצה להיות ביחד, רצון שני לא רוצה להיפגע. עכשיו יש את זה לכל האנשים, אבל אצלך הרצון להיפגע הוא, הרצון לא להיפגע הוא פי 100, כי נפגעת, עוד בטראומה, כל הסיפור וזה. עכשיו זה המצב, קודם כל שתביני לפי מה את פועלת, וכל זמן, עכשיו, אם לא היה לך שום רצון לזוגיות, לא הייתה בעיה. אם לא היה לך שום פחד להיפגע, לא הייתה בעיה. דרך אגב, גם אנשים שלא בגדו בהם, יש מלא אנשים שמפחדים להתחייב, כי אולי יבגדו בהם, זה גם אותו דבר, לא רק מי שבגדו בהם, יש מלאם שהוא גם מפחד שיבגדו בו, יכול להיות שכשהוא היה ילד, נטשו אותו והוא מפחד וכל הסיפור. עכשיו, המציאות היא כזו, שתמיד, כרגע, כל זמן שאת נמצאת בשכל שלך, בשפיות שלך, תמיד יהיה לך שני רצונות. גם רצון להיות לבד, וגם רצון להיות ביחד. תמיד. כל זמן שאת שפויה, נורמלית, שאת אומרת, זה שולחן, זה כיסא, כאילו מודעת לעצמך, תמיד יהיה בתוכך שני רצונות. השאלה במינונים שלהם. עכשיו, גם מי שלא בגדו בו, לא רוצה להיות ביחד, גם כדי שלא יבגדו בו. זה מחויב. וגם מי שנמצא בזוגיות, לא רוצה להיות לבד, וגם מי שלבד לא רוצה... כאילו, בסוף, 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 את זה תודעה, שיש בו מכלול של רצונות ורגשות ותחושות, ותמיד יהיה את הרצון שלא להיות לבד, וגם את הרצון שלהיות לבד. בדרך כלל יש עוד הרבה סיבות להיות לבד, לא רק הסיבה שלא יפגדו בך, בסדר? יש עוד מלא סיבות שאפשר למצוא. יש גם עוד מלא סיבות שאפשר למצוא למה להיות ביחד. עכשיו אני רק רוצה לסתם לתת לך כיוון חשיבה, איזה סיבה טובה יכולה להיות לך למה להיות ביחד למרות הבגידה. אהבה אמיתית זה מקום שבו את מתגברת על קשיים למען הדבר, לדוגמה. תתן לך כקו חשיבה שתחשבי עליו, אהבה אמיתית, פירושו,
שאת מתגברת על דברים שקשה לך למען מטרה שאת רוצה. עכשיו, אם תצליחי להתגבר על הפחד מהבגידה למען האהבה, היא תהיה אמיתית פי מיליון מהקודם. כי הקודם, את לא ויתרת המון מעצמך למען הדבר. את אפילו לא יודעת שאת יכולה להיפגע, את הבנת ככה קרה. אבל עכשיו אני ממש מבינה שאני יכולה להיפגע, ובכל זאת אני נותנת את עצמי למען הדבר. מבינה? ואז את מקבלת כבונוס אהבה אמיתית. אם את מוכנה למען האהבה לוותר על הפחד מפגיעה, זה אומר שאת באמת אוהבת. זה אומר, לדוגמה שזה אומר, שאם נגיד תהיה מישהו, ואחרי שהצלח להתגבר, אז את יודעת שאת באמת אוהבת אותו, כי אם לא באמת היית אוהבת אותו, היית מתה מפחד להיפגע. אבל את כל כך אוהבת אותו, שהאהבה היא יותר גדולה מהפחד שלך להיפגע. לא שאת לא מפחדת להיפגע, את לא מפחדת להיפגע. אבל האהבה היא יותר כל כך חזקה שהיא מנטרלת את הפחד להיפגע. את מבינה את הרעיון? עכשיו, המצב כרגע הוא כזה, שיש לך ניגוד. אני גם רוצה זוגיות, גם לא רוצה להיפגע, והמינונים פשוט יצאו, פשוט המינונים אצלכם בצורה כזאת, שאת יותר לא רוצה להיפגע, מאשר לא רוצה להיות לבד. זה כל הסיפור. זה המציאות. עכשיו, ואם תהיה ביחד, בזוגיות, אני מבטיח לך שתהיה לך את החרדת נטישה. ואם תהיה לבד, אני מבטיח לך שלא תהיה לך חרדת נטישה, אבל תהיה לך חרדת לבד. כאילו, בסופו של דבר אתה מחכה.